Tomás ya no quieres. Él, Talia, ya yo. ביום הזה קוראים יום הזיכרון. ומשפיעים צפירה, ועומדים דום. ומדברים עליהם, שנתנו הכל, שהקריבו. ואומרים בזכותם. ומדברים עלינו, שנשארנו. והכל בלשון רבים. הם, המחיר, גיבורים. והלוחות הזיכרון, אפשר לקרוא שמות, שורות, שורות, שמות. והם באמת רבים, רבים מאוד, רבים מדי. שמות של אנשים שהיו ועודם ובכל זאת גם. אני עוצמת את העיניים ורואה אותך. כל מיני אתה, מחייך וזועף ומודאג. וכמעט, כמעט זכרתי אותך במדויק, ונעלמת, מעבר למסך הדמעות. ואני חושבת, הרי בצפירה הזו לא ישמעו מזעק בקול, בכל הכוח. ואני חושבת לעצמי, הן יכולנו לצעוק, אני והם, את כל שבתוכנו. במקום הצפירה, ישמע קולנו. לצעוק, אלוהי מלחמות, די! עד מתי? למה? לא עוד. שמות ילדים, נערים ואבות. שמות של אנשים, מתחת לשמות של מלחמות. שהיו בעינם ועודם כואבות. והם באמת רבים, רבים מאוד, רבים מדי. ואתה, אחד. ובהישמע הצפירה, בשקט הזה הכואב, בדום הזה הנוקב. אתה איתי, ואני איתך, רק איתך, ועיניי דומות. In this painful silence, in this piercing stillness, by Dalia Yuri. This day is called Memorial Day, and the siren sounds, and we stand at attention, and we speak of them, who gave all, who sacrificed, and we give thanks to them, and we speak of us, who are still here. And everything is in the plural, them, the price, the heroes. And on the memorial plaques, names can be read, rows upon rows of names. And there are truly many, a great many.